לפני החתונה עוצרים בשפרעם, גם גברים אגב וגם נשים. חנות ענק של שמלות ערב ושמלות קלה הפכה למוקד עלייה לרגל לבנות ישראל. מכל רחבי הארץ מגיעים ליישוב הצפוני למצוא סמלה לאירוע במחירים די זולים מהממוצע. סמדר פלג פגשה את האדם שעומד מאחורי הלהיט. קצת אמרו שפרעם וזה, אבל אנשים מקסימים. חששתי, כי את יודעת, שפרעם וזה, אבל כולם מגיעים. כמה זמן לקח לכם להגיע? שעתיים. שעתיים בשביל לקנות סמלה? וכל פעם שלישית פה. רחוקה מהמרכז לא צפויה, שפרעם היא הכתובת היותר חמה עכשיו בווייז של ההקלות החדשות. יש לי חברות, הם לא סיפרו לי לשאול מאיפה הסמלה, לא ציפו כאילו שזה יהיה כזה וואו. על יותר משני דונם באמצע שפרעם עם עשרות אלפי שמלות, שואב המקום הזה מתחתנות ושאר חוגגות, וכבר מאיים על מעצבי תל אביב. אמא שלי אמרה לי ספציפית לבוא לחנות הזאת. הסתקרנתי, אמרתי, למה שפרעם? כשאת שומעת יותר מדי את השם. שפרעם, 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 שפרעם. אמרתי, נלך, נסתכל. איך הבורדו? עופרה תזמנה 2.5 מבאר שבע. שתי הבנות שלה מתחתנות, גם היא צריכה שמלות. נותן לך אור, עופרה. חנה, מה לי ולבורדו? באשדוד רצו ממנה 4,000 שקלים להשכרה רק עבור סמלה אחת. כמה היא עולה? זה יוצא לך 1,445. 1,400 עמוד. איך? היא כבר יותר משעתיים. כן, אבל היום זאת וכל פעם היא אומרת, יא אללה, התייאשתי, זהו, אין. ואני מביאה לה עוד, ואני מביאה לה עוד. בסוף זה הייתה כבר ביציאה. אמרתי לה, יש לי עוד אחד. בוא נראה איך נרקוד. לעשות מכפלת קודם. טוב כפרה, יאללה, אני רגע, אני סבבה שהתלבתי מהסמלה ואמרתי, אני גם רוצה. לא, אבל זאת שלי, תביא לך מלמעלה. שלא יהיה מקום פה. אני עכשיו לוקחת אותה איתי. הקרב על הסמלה השחורה מתחמם, ועופרה על המשמר. איפה האישה? היא לקחה אותה, היא מתלבשת. עופרה, רק תביא. רגע, אני רוצה לראות איך היא עליה, שלא תגנוב לי אותה. מי לקח את השחור? מניו יורק באת לשפרעם? כן, אני במקור מתל אביב, אבל באתי לפה לביקור כי שמעתי כל כך הרבה על החנות הזאת. הילה באה עם האמא והאחות שכבר רשמו שעות שפרעם, עכשיו מתכוננים לחתונה של האח. סמלת מקסי ארוכה עם כתף אחת, בד סטרצ'י נמתח, צמוד על הגוף. בניו יורק אין שמלות? יש שמלות, אבל זה יותר מהשמלות עצמם, לדעתי זה יותר החוויית קנייה. את חוזרת לניו יורק? חוזרת שבוע הבא. עם השמלות. עם ברור. אתה הבעלים? אלוהים הבעלים, קודם נעים מאוד. כל. אני עובד שלו. זה האיש והשמלות. זייד, תושב שפרעם, מהנדס בוגר הטכניון, 18 שנה בענייני אופנה. יש שמלות שאני חושב שאני הולך למכור אותם רק לאיזו יהודיה מקיסריה, בסדר? ובסוף אני מוכר אותם ללקוחה מאום אל-פחם. זה לא... זה השוני הזה יש... שנייה אחת, צעדוקו? את השמלות הוא מביא מכל העולם וגובה עבורן ממאות שקלים עד אלפים רבים מאוד. רוצים הנחה. ביקשנו הנחה, אתם קשים עם הנחות. את לא באת לכאן בשביל המחיר, אני בטוח. כולם מבקשות הנחה, שוחטות אותי. כולם, כל המגזרים, היהודים, הערבים, כולם מבקשים הנחה, מבקשים לשחוט את המחיר, כולם. אבל אנחנו יש לנו מדיניות, זה לא... אנחנו לא מתנהלים פה כשוק. זה קפה בשבילך? הבר הוא מפלט, יש כדורגל, יש שתייה בתשלום, ויש שעות להעביר. מחכים לנשים. אנחנו באנו לקנות סמלה, זה נחמד, יש כיבוד, יש זה, אוכלים, שותים, הכל בסדר. מאיפה אתם? נתניה. באתם מנתניה? במיוחד, הפעם הבאתי את חמתי במיוחד. ובנתניה אין חנויות? יש חנויות, אני בעצמי גם מוכרת, אבל דברים שלו הרבה יותר יפים. אבל כדי שיבואו הנה, במיוחד זייד עשה עבודה. שפרעם ואופנה לא התחבר להם טוב. שפרעם ושמלות ערב, שפרעם והחתונה של הבת, שפרעם וקלות, לא הלך טוב. החנות הקטנה שהקים לפני שנים בשפרעם התמלאה אז במהירות בקונות מהעיר, אבל זייד רצה עוד ובנה אולם גדול. אבל אז הגיע החורף, עונת החתונות בחברה הערבית נגמרה, וזייד נשאר עם שטח עצום
בלי אף קלה. 4-5 חודשים של כלום. מכרנו מעילים. חנות של שמלות ערב, מכרנו מעילים. זה מה שעשינו בחורף, כמה אפשר למכור מעילים. החלטתי שהגיע הזמן לחפש לקוחות חדשים. הבנתי שבמגזר היהודי יש גם אירועים בחורף. פניתי למגזר הזה, עם ים של כסף, בפרסום, לא קיבלתי תוצאות. לא נעים לעובדת בנק שקנתה מכאן סמלה, התביישה להגיד, קניתי בשפרעם. לא נעים לה להגיד את זה ליד החברות שלה. אז מה הפטנט? הטיפ שאני יכול להגיד לך, השתמשתי בלקוחות. אבל איך הגעת לראשונה? הגעתי. הלקוחות שגרות בקריות כאן סביבנו, היה יותר קל להביא אותם לכאן, כי יש להם איזה דריכת רגל בתוך המגזר. מכאן זה כבר התחיל לרוץ מאחת לאחרת. היום הן מגיעות מכל הארץ. פה נשבר מחסום שבאמת המגזר כבר לא חומוס ופלאפל, זה מגזר שיודע לספק גם אופנה עילית ומחירים שיכולים להתחרות גם בתל אביב. אתה מיליונר? שאלת אותי קודם אם אני צנוע. אז תחנק, רק שאלתי. מרימים את הראש, וזאת צליל. היי, צליל. הקצינה מהסדרה שצילמנו על כלא 6. היא תנסה בקיץ, עכשיו היא מחפשת סמלה. הולכת לעבור על מסדר. כל חייל שיש לו בעיה כלשהי, שהוא רוצה להעלות אותה אליי, זה הזמן. צריך לסדר טיפה. זה לחופה. מדהים, מושלם, מושלם. בחנות הזו לוקחים את הזמן, אבל צליל חיילת. אני צריכה לחזור לסיס דחוף, מנכסת תורנית ב3. חייבת, יש לי חיילים, יש עבודה, יש... בגלל זה דואגים לה הכל מראש, כן, שלא יהיה בלחץ. אתה יודע מה היא עושה בצבא? לא. נפי בכלא. קצינה שזה אומר? כאילו השב"ס של הצבא? בדיוק. אני מבין. טוב, לא עלינו. זה שונה ממה שהיא משדרת כרגע. עדינה ורכה. אולי זה הקסם שלה. שיודעת להיות גם וגם וגם וגם. גם וגם וגם וגם, דתיות וחילוניות, ערביות ויהודיות. יהודיות אוהבות יותר שחור, כחול, אפור, צבעים נייטרליים כזה. וערביות? אוהבים להשוויץ. ניוד, לבן, שחור, ירוק, אדום, הכל. אבל בטעם. ופה אפשר למצוא כל הטעמים, זה העניין. זייד הוא איש עסקים, רוצה להרוויח כסף, אבל על הדרך גם עושה חיבור. כולם אותו דבר. אנחנו עובדים לא בשם ובמי. אותו דבר, אנחנו מתנהגות עם הבחורה, לא הדין שלה. זה דין אלוהים. זה דבר טוב מאוד, שאין גזענות, יש שנאה, יש אהבה. עבור 3 שעות. לא האמנתי שהיא תמצא סמלה. אם היא מצאה סמלה פה, אז כל אחד פה יכול לגעת סמלה. כעבור 4 שעות. תראה, חליפה לבנה לשבת חתן, סמלה לחתונה. ועוד מעט יש עוד חתונה, ונבוא עם חנה לעוד חתונה. שיהיו רק שמחות. ביי. ככה זה יפה, הדו-קיום הנפלא הזה. הוא אחד הזמרים האהובים והמצליחים בישראל, ובשבוע האחרון הוא גם הצליח להפתיע את המעריצים והחברים שלו, שהפך